תקשיב טוב, אדון גיס 50, מר כסיף, לא אתה ולא השותפים שלך שמגנים עליך מבית ומבחוץ, מזיזים לנו כהוא זה. הממשלה הזו לא מגמגמת לגביך, אתה יכול להמשיך לחלום שנסיים את הלחימה ללא ניצחון. אנחנו לא מתביישים לומר שאנחנו רוצים לראות את חיילי צה"ל הגיבורים והקדושים שלנו תופסים את סינואר והמחבלים שלו באוזניים וגוררים אותם בכל הרצועה בדרך למרתפי שב"ס, אבל שב"ס של בן גביר, לא של ברלב או מיכאלי, או במקרה הכי טוב לארון קבורה כזה או אחר. אני אישית גאה בהריסות של עזה, ושכל תינוק, גם עוד 80 שנה מהיום, יספר לנכדיו מה עשו היהודים שרצחו להם משפחות, אנסו אותם וחטפו להם אזרחים. אתה והחברים שלך יכולים לחלום שנאפשר לכם לבנות ממשלה, כי אם אתם חושבים שהפרס על שחיטת יהודים, אונס נשים, עריפת ראשים וחטיפת אזרחים יהיה לקבל לשבת בממשלת שינוי, אתה חולם. תצעקו עד מחר שלום עכשיו ובחירות עכשיו, מקפלן ועד עזה שישמעו אתכם. לנו יש משימה, אני מסיימת, והדבר האחרון שניתן לכם הוא שעופר כסיף יעלה להר הבית עם דגל פלסטין, וסינואר יהיה שר הביטחון של המדינה הפלסטינית כמו אחיו ערפאת. לא יונה ולא עלה של זית, רק חרב לערוף לסינואר את הראש, זה מה שהוא יקבל מאיתנו.